אם את שוקלת לקנות עוד מערכת לעסק, פשוט תעצרי רגע. לא חסר לך עוד מערכת או פיצ'ר או משהו כזה. חסר לך זמן. איך אני יודעת? תקשיב לסיפור של לקוחה שלי שקרה ממש השבוע. הייתי איתה בפגישה. היא משלמת אלפי שקלים בשנה על מערכו, שהיא בכלל לא ממצאה את כל האפשרויות בהן. היא יודעת בערך מה כל מערכת עושה, אבל לא באמת לעומק. כשהסתכלנו ביחד גילינו שהמערכת שהיא כבר משלמת עליה היום, עושה בדיוק את מה שהיא רצתה לקנות. זה לא נכון, זה לא חכם, בטח לא עסקית ובטח לא כלכלית. לפני שאת רצה לקנות עוד מערכת או עוד אוטומציה, כי זה עולה כולה $15 בחודש, תעשי סדר בתוך העסק שלך. תביני מה כבר קיים היום, ואיך את יכולה למקסם אותו יותר טוב. את לא צריכה עוד מערכת, את צריכה להבין רק מה יש לך. הרבה בעלות עסקים משלמות אלפי שקלים בשנה, על כלים שהם אפילו לא יודעות איך לנצל אותם. ואז הן קונות עוד ועוד ועוד, הכל מתוך לחץ ובלבול ופומו. לפני שאת רצה לקנות עוד מנוי, תעצרי שנייה, תבדקי מה יש לך היום, איך את יכולה למקסם אותו, ואם את צריכה עזרה, כי אין לך זמן, או שאת לא באמת יכולה להתעסק בזה, תכתבי לי סדר ואני פשוט אשלח לך את הכל.